אני אבל אכל המוגיפן. כך זה אני הסברתי, נעת. איי. חוק, אלגת. אבל גסן, נעת. ורגעו סני ורח, סדיים, מעולה. תאפר אך, סופי בו, איי. תשוסק, נהיה נעיה. כך זה אני, נעת, כך זה אני. איי, אמפרי. נעת, אבל כך זה אני למוגיפן. טלפון. גגי חרדה נעצור. תן לי על הפני נעצמה, לגגי חרדה. עמי חרדה. מה את חרדה? תעשו שאתה מי נגיע עשי. סופו שאינס. נעת, גיל לא צאו, אחר צלס, נעת. תקוינס גיל לא צאו. כאן רב לבולי, ככה רבולי, דקור זה לבולי מנחת. אגי צעירי, אני אומר את הדרכי. כל אופס זה צעירי. שדו עוד שאיר אומר. היי, מנד, נעת, נחם, מנד. הכנך. אה, השם הוא אברנה, הוא כוח מגיד שאירה. מה שם? הו. הכנך. אגר, זהו, איתהמה, זה נעת. הכנך. הו. אירו אל זה, הו. הו. אני צעת את הגילה כאוהר, נעת. נעתי, איתי אחלה. גגי חרדת שם תסגב קצה. גם מחרדת שען. הוא פס אוכל. הכנך. מה, מנד, מה יש לך? תודה. תודה. כיסמן? נעת אליו בפמינטו. וואי, נעת שם לצחור לבחר. כיסמן, גנת פולה.